שלום, <coughs> ברוכים הבאים ללייב השבועי, כל יום ראשון באחת בעמוד הפייסבוק שלי וההקלטה שלו בערוץ היוטיוב שלי. השבוע כבר מתחילים להרגיש את הפסח באוויר, נכון? אבל הפעם אני דווקא רוצה לבוא עם איזשהו מסר, אולי פחות משמח הפעם, אבל אני חושבת שזה מסר שחשוב להבהיר אותו. במיוחד לאור כל כך הרבה סיפורים שטראגיים, שאני עדה להם, ולא רק אני. אני חושבת שכל מי שעוסק בנושא של השמנה ובנושא של מחלות מטבוליות שקורות בעק... בעקבות איך שאנחנו אוכלים, אני חושבת שיש תופעה שאנחנו חייבים לדבר עליה ולשים אותה על השולחן. וזה העניין שהאופטימיות, דווקא האופטימיות של אנשים שתמיד מאמינים שיהיה טוב ותמיד צריך להאמין שבסוף כאילו הכל טוב ובסוף יהיה טוב, לפעמים האופטימיות הזאת יכולה דווקא להרוג. אני מתכוונת לגישה הזאת שאני רואה אצל כל כך הרבה אנשים שאוכלים בצורה שהורסת את החיים שלהם. זה הורס את הבריאות שלהם, זה הורס את דימוי העצמי שלהם, זה פוגע קשות בתפקוד שלהם, כן, אם זה בעקבות עודף משקל או השמנה כי הם לא מסוגלים לעלות במדרגות או... לשבת על הרצפה ולשחק עם הילדים או הנכדים, אם זה בגלל סוכרת והסיבוכים שבאים בעקבותיו, אם זה בגלל שנסתמים אורכי הלב שלהם ואז הם עוברים לטיפולים של סטנט צנתורים וסטנטים וזה בגלל המחלות המטאבוליות שבאים בעקבות איך שהם אוכלים. והאנשים האלה כל הזמן אומרים, יהיה טוב. אני לא... עכשיו אין לי זמן לעשות דיאטה. אין לי כסף לעשות, להיכנס לאיזה תוכנית, זה לא הזמן הנכון, מחר אני אקח את עצמי בידיים, אבל בינתיים אני, אני יודעת, אני משוכנעת שהיום הזה יגיע, כי אני מאוד רוצה, זה אנשים, אני פוגשת אותם, והם מאוד רוצים לאכול בריא, ופשוט לא מסוגלים. והם אומרים, אני מאוד רוצה, ומעצם הרצון, אני יודעת שהיום הזה יגיע. שאני אתחיל לאכול נכון והכל יהיה בסדר. ולצערי הרב, הרבה פעמים היום הזה לא מגיע. היום הזה לא מגיע אחרי שהם נמצאים במחלקה אורתופדית בגלל בעיות ברכיים שלא נושאות את הגוף, או בגלל חס וחלילה קטיעות גפיים בגלל הסוכרת. היום הזה לא מגיע והם כבר נוסעים לדיאליזה בגלל בעיות של כליות. זה לא מגיע ו... ויש בעיות אור, יש בעיות שיניים, יש בעיות של יתר לחץ דם, לא עלינו אירוע מוחי, וכל הזמן אומרים, יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב, והיום הזה לא מגיע. היום ש... והמסר שלי דווקא עכשיו, לפני החגים, כי לפעמים, במיוחד לפני חג גדול כמו פסח, אומרים, באמת, אני צריכה לעשות משהו, ואולי אפילו הגעתי למסקנה, שאני ניסיתי לבד, וזה לא עוזר, ואולי אני באמת צריכה להגיע למישהו או מישהי שיוכל לעזור לי עם הבעיה שלי. אבל עוד מעט פסח, ובפסח זה קשה, אז אחרי החגים. אחרי החגים, יהיה טוב. אני אלך ואני אעשה מעשה. ואחרי החגים הופך להיות אחרי יום עצמאות, ואחרי יום עצמאות הופך להיות אחרי הקיץ, כי אז יש חופשות וכל מיני דברים, ובעצם היום הזה לא מגיע. איך אפשר שהיום הזה יגיע? איך אפשר להתחיל את הטוב כבר היום? לא יהיה טוב, טוב מתחיל היום, ושינוי לטובה מתחיל עם פעולות. לא עם רצון, לא עם איחולים, לא עם איזה אידיאל שיש בראש שאף פעם לא בא לידי מציאות. הדרך היחידה שטוב יתחיל, יכול להגיע הוא שאם אנחנו נעשה פעולות שיביאו את הטוב הזה. אם אנחנו רוצות שהדבר, או רוצים, אם אנחנו רוצים שדברים יהיו אחרת, אנחנו צריכים לעשות פעולות. אחרות. אי אפשר לחשוב, זה, זה אשליה, לחשוב שהדברים יכולים להשתנות כל עוד אנחנו רק עושים אותו דבר. אפילו אם אנחנו עושים אותו דבר, אבל עוד קצת. זה, אם באמת רוצים שהדברים יהיו אחרת, אנחנו צריכים לעשות את הדברים אחרת. <coughs> החדשות הטובות הן שזה לא חייב להיות איזה, שחייבים להסתער על הכל ולעשות שינוי של 180 מעלות כדי שהטוב הזה יתחיל. הפעולות לא חייבות להיות פעולות שהופכות עולמות. הפעולות יכולות להתחיל בקטן אפילו, במשהו אחד, אבל ללכת לכיוון. מצליחים בזה, עושים עוד פעולה עם ההצלחה, בא התיאבון לעוד הצלחה. אז עושים משהו אחר, משהו אחרת, ואז מזה שמצליחים ממשיכים לעוד משהו אחר, ואז מזה שמצליחים ממשיכים לעוד משהו אחרת. זה לא תמיד חייב להיות שינוי של 180 מעלות. ויחד עם זאת, לפעמים כן, המצב מספיק בוער שחייבים לעשות שינוי אמיתי, ואם אי אפשר לעשות את זה לבד, כדאי ללכת ולחפש מי יכול לעזור לכם לעשות את זה. אבל, והנה הקטע. אתם זוכרים? שאמרתי לכם שאני קוראת איזשהו ספר שנקרא The Habits of a Happy Brain, על איך שהמוח שלנו עובד. אז העניין הוא כזה, כשאנחנו חושבים על לעשות משהו שלא עשינו קודם, שינוי בהרגלי האכילה, לצורך העניין שלנו, המוח שלנו הם, מקשה עלינו. המוח שלנו לא אוהב כל כך שאנחנו נצא מאזור הנוחות, והרבה פעמים עולה המחשבה שזה פשוט קשה מדי. וקשה לצאת מאיזו נחות, וכשאנחנו מדברים על לוותר, לדוגמה, על מתוקים ובצקים ולעשות גמילה מסוכר, כמו שהרבה שה... אנשים שמתקשרים אליי מבינים שהתוכנית שלי זה תוכנית לגמילה מסוכר, והם רוצים מצד אחד, כי הם מבינים שיש להם בעיה, והפתרון לבעיה יכולה להיות לוותר לחלוטין, כי ניסו במידה ולא הצליחו בשיטה הזאת, והם מבינים שאולי שיטה אחרת יכולה להיות, ואז מתחילה מסכת של סיבות למה לא, ותירוצים למה כדאי לדחות, וזה מובן, וזה האמת, זה הטבע האנושי, ל, כאילו לא לרצות לעשות דברים שהם קשה, וכשמדובר על אוכל, לפעמים זה אפילו הרגשה של הישרדות. איך אני אצליח לחיות בלי סוכר? ככה אני הרגשתי, לפני שאני נגמלתי. פעם הציעו לי ללכת שבוע בלי סוכר, אמרתי, אתם תלכו שבוע בלי סוכר, אצלי זה אשפוז פסיכיאטרי. אני, איך אני מסוגלת לחיות יום אחד אפילו בלי הסוכר שהייתי כל כך מכורה אליו? אבל הפעולות, ברגע שהייתי נכונה לעשות את הפעולות, לנסות ליום אחד בלי סוכר, לא לשבוע, יום אחד בלי סוכר וקמח לבן, ואז ראיתי שסיימתי את היום בחיים. כי לפעמים זה באמת, כאילו, מרגיש, כאילו, איך אפשר? איך אני אוכל לוותר על הכוסית בפאב עם החברים? איך אני יכולה לוותר על העוגה בשבת? איך אני יכולה לוותר? זה לא רק שינויים באוכל, זה יכול להיות בכל דבר, כן? איך אני אוותר על הסיגריה אחרי האוכל? וזה מרגיש כאילו שזה משהו שלא נוכל לחיות בלעדיו, אבל אם עושים מעשה, אם עושים פעולה, הם לא מוותרים לקול הזה שבראש, שאומר שזה בלתי אפשרי, ופשוט מתחילים עם פעולות, בהתחלה זה לא נוח, וזה דורש מאמץ. אבל אם אנחנו נכונים למאמץ, מהר מאוד זה הופך להיות הרבה יותר קל. וכמעט ולא קורה, לדוגמה, שאנשים שעוברים אצלי תוכנית של גמילה אחרי שמונה שבועות, הם אומרים, ציפי, האמת זה היה הרבה פחות קשה ממה שחשבתי. וזה קורה לא אחרי שמונה שבועות, זה קורה אפילו אחרי חודש, ימים. אבל החשוב הוא הפעולות. אנחנו לא יכולים לרצות את עצמנו לטוב, גם לא באוכל. להגיד, מחר אני אתחיל והיום אני לא מוכנה, אבל יהיה טוב. האופטימיות הזאת יכולה להרוג. הטוב מתחיל היום. תחליטו על פעולה. כמה פעולות שאתם נכונים לעשות אותן או מסוגלים לעשות אותן היום, גם אם זה קשה, גם אם זה מוציא אתכם מאזור הנוחות, תהיו מוכנים להרגיש חוסר נוחות קצת, אבל אם תקחו את הפעולות האלו ותתמידו בהן במשך 45 ימים, בלי הפסקה וגם אם קורה שיום אחד קצת לא הצלחתם או במשהו לא הצלחתם ומיד פשוט ממשיכים הלאה ולא מוותרים ולא מרימים ידיים ואומרים הנה צדקתי אני באמת לא מסוגלת אלא עושים עוד פעם ועוד פעם אז מה שקורה זה שאחרי 45 ימים זה לא קשה. אני אתן לכם דוגמה במובן הזה אם אתם רגילים לשתות מתוק כמו מיצים או מוגזים תנסו 45 ימים בלי שום מיץ או, מתוק, או שתייה מתוקה, כולל בליל הסדר, בלי יוצא מן הכלל. ואתם תראו שמאוד ייתכן שבסוף 45 ימים אתם תבינו שאתם באמת לא צריכים את המשקאות האלה כחלק מהחיים שלכם. הייתה לי מישהי מיטל שהיא הייתה מכורה לזרו באקסל, ובהתחלה, אני יכולה להגיד לכם, כל הכבוד לה, זה היה לה ממש קשה. היא כל הזמן אמרה, מה אני אשתה? אני לא שותה מים, אני לא רגילה למים, תעזרו לי, מה אני אשתה? ונתנו המון המון עצות, אבל בשבוע, עשרה ימים, שבועיים הראשונים, לא היה לה קל בכלל. אבל היא המשיכה, והיא התמידה, והיא לא ויתרה. והיום, יותר... היא מתלהבת הרבה יותר מה-19, קילו שהיא ירדה, היא מתלהבת מזה שהחיים שלה לא תלויים בקוקה קולה, זירו ואקסל. ואותו דבר עם העוגה, אתם חושבים שאתם לא יכולים לחיות בלי עוגות? אולי תנסו 45 ימים בלי שום מאפים מתוקים, או מלוכים אפילו, נגיד כמו בורקס וכאלה, אוקיי? בלי. רק, ותראו. האם באמת זה נכון שאתם לא יכולים לחיות בלי זה, או האם באמת כל הנעת החיים הולכת לכם בגלל שוויתרתם 45 ימים? הנה עוד דוגמה אני אתן לכם. אם אתם אה, סוכרתיים אולי, ואתם רואים את הסרטון הזה, ואתם לא מבינים איך אפשר לחיות בלי סוכר, אתם אוכלים סוכר, וסוכר זה מסוכן, זה לא רק משמין, זה גם מסוכן לאנשים עם סכרת. אז 45 ימים בלי סוכר וקמח לבן, בלי בכלל, ותראו שאחרי 45 ימים, אם תתמידו בזה במשך 45 ימים, זה נהיה הרבה יותר קל. הדחף למתוק יורד. הטעם של אוכל טבעי נהיה טעם נהדר וטעם טעים, האוכל פשוט הטבעי נהיה הרבה יותר טעים כי גם לא רק הגוף משתקם אז, גם המתרגל, אלא גם בעלותות הטעם שלנו מתרגלים לטעם הרבה פחות מתוק ואפשר להתרגל. אז בואו לא נחכה, לא לאחרי פסח, לא לאחרי שום חג. לא למתי שיהיה לי זה יותר זמן, יהיה לי יותר כסף, יהיה לי יותר ראש פנוי, אה, יהיה לי יותר אה, מיליון ואחד תירוצים. בואו נשים את התירוצים בצד. הטוב מתחיל היום, והטוב שמתחיל היום מתחיל עם פעולות. שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע נהדר, אוהבת אתכם להתראות.